יודעת מה אמרו, מה לא אמרו. אני יצאתי ב5. רותם, אני הייתי אתמול בדיון אצל המב"ס, ואני ראיתי אותך יוצאת מהש"ג בשעה 4. לא יודעת מה ראית, לא ראית, אני יצאתי ב5. יש פה דוח, כניסות ויציאות מהש"ג של אתמול, בבקשה, רותם שפיץ, יציאה 402. לא יודעת מה מופיע בדוח, לא מופיע בדוח, אני יצאתי ב5. לא, זה לא יאמן. זה הסרטון מהמצלמת אבטחה של הש"ג מאתמול, בבקשה. זאת את, יוצאת מהש"ג, באיזה שעה? 402. לא יודעת מה רואים בסרטון, לא רואים בסרטון, אני יצאתי ב5. אבל שומעים אותך, הנה, תקשיבי טוב. אני, רותם שפיץ, חותרת מהבסיס ב4 ולא ב5, ושהמפקד הדמה שתתחפש לחברים שלה. ביי, מוסקו. לא יודעת מה אמרתי, לא אמרתי, אני יצאתי ב5. ואין לי כוח אלייך, אופי. לא יודעת מה יש לך כוח, מה אין לך כוח, אני יצאתי ב5. אני אלך.